אז אני אומר לכם, חברים, זה נכון, ועושים את זה, אבל אם אתם רוצים לקפוץ לעגלת ה-SD1, תתחילו לחשוב אחרת. ולחשוב אחרת אומר שאתם ניגשים לנטוורק SD1, מכניסים את ה-SD1 ממברים, שזה ה-One אינטרפייסים שלכם, לתוך העגלה הזאת, מבצעים אפליי. תחשבו שכאילו יצרתי עכשיו ממשק. איך קרה לזה אור? זה המסלולים, אלו הדרכים. אז פשוט איגדתי את כל הכבישים לכדי ממשק אחד וירטואלי שנקרא SD1. הוא נמצא פה. כל ה-One אינטרפייסים שלי נמצאים כרגע בממשק הווירטואלי הזה. הדבר השני, בדיוק כמו שהגדרנו בהתחלה, כשאמרנו, אוקיי, סטפ ראשון היה להגדיר את הדרכים, סטפ שני, בוא נגדיר את הסטטיק ראוט. אז אני עכשיו רוצה להגדיר את הסטטיק ראוט. נמחוק את הסטטיק ראוט הזה, שלא יבלבל. ואת הסטטיק ראוט הזה אני בעצם יערוך. אתה בגדול אז מוחק בעצם את כל ה... כרגע הולך להיות רק ורק סטטיק ראוט אחד. זה הסטטיק ראוט, ה-SD1. ראיתם מה עשיתי? נכנסתי לסטטיק ראוט, וקבעתי שברמת האינטרפייס, התעבורה, דיפולט ראוט, יוצא דרך SD1. SD1 כבר יחשוב, תסתכלו, אני שם את הקרסר על SD1, אתם רואים שבתוכו יש את שני ה-One אינטרפייסים. SD1 כבר יקבל החלטה לאן הוא מוציא את התעבורה. מה הסטפ השלישי? הגדרתי את הדרכים, יש לי שני One אינטרפייסים, הגדרתי סטטיק ראוט שאומר כל דיפולט ראוט, כל תעבורה תעבור עכשיו דרך ה-SD1, ולא דרך One 1 או One 2, כי One 1 ו-One 2 כרגע מאוגדים תחת SD1. מה הסטפ השלישי? הפוליסי. יש לי עכשיו, יש לי את הפוליסיז הקיימים. לעשות להם דיסאבל. לא, לא דיסאבל, לעשות להם אדיט. ועכשיו הם לא יוצאים דרך 1-1, הם יוצאים דרך SD1. כי כל התעבורה שלכם עכשיו יוצאת דרך SD1, דרך אותו אינטרפייס וירטואלי חדש שיצרנו, שמאגד בתוכו את ה-One אינטרפייסים הקיימים לכם ברשת. ובעצם אם יש לי נפילה של One כזה או אחר, ה-SD1 יודע לטפל בזה. זה נכון, אבל זה נכון גם ברמה של ה-ECMP. זה נכון גם ברמת ה-redundancy וה-load balancing הקיים. לא חידשתי לכם כרגע כלום. איפה שאני מתחיל לחדש לכם, זה בעצם בשתי מקומות. ב-SD1 Rules וב-SD1 Performance SLA. עכשיו, אם אני ניגש ל-Performance SLA, אני יכול להגדיר, למשל, Salesforce. אוקיי? אני רוצה לדגום ב-HTTP או בפינג את salesforce.com. אני רוצה שמי שידגום מבחינת האינטרפייסים, חבר'ה, אני יודע שזה, לפחות בהתחלה קצת קשה לי עיכול, אבל בשביל זה יש לכם את ההקלטות, תחזרו על זה, אני גם מדבר כבר על זה הרבה פעמים. מי שמשתתף בבחירה הזאת, זה שני ה-One אינטרפייסים שהכנסתי לתוך ה-SD1 אינטרפייס, ואני כרגע בוחר קריטריונים, זאת אומרת שסיילספורס זה שירות ענן. אני כרגע מבצע דגימה על השרתים של סיילספורס. פאקט לוס לא מעניין אותי. מעניין אותי latency, threshold של latency, וגם ג'יטר לא מעניין אותי. אני מגדיר את האינטרוול, בדיוק כמו שאני דוגם שרת לטובת ה-backup, לטובת ה-route failover. מכניס פה את הקריטריונים, אחרי 5 פעמים הוא נחשב פייל,
זה לטובת מה שנקרא route failover, אבל מגדיר פה באמצעות latency, jitter ו-packet loss, את הקריטריונים שלאחר מכן ישמשו אותי, אתם רואים פה ב-Salesforce, ישמשו אותי לטובת מצב שבו אני בעצם עובד עם Salesforce. כי כשאני עובד עם שירות ענן, מה שחשוב לי בעיקר זה latency. דרך אגב,